טוב, שלום לכולם. שמי אבינועם, בר שם שאובי. אני כותב הרבה שנים. בקצרה, שוב, אני רוצה לספר לכם שאת כתיבתי למדתי לבד. בהיותי קטן לא הצלחתי ללמוד מכל מיני נסיבות, ולאחר שהתגייסתי הבנתי שאינני יודע כתוב וקרוא. אך היה טמון בתוכי איזה מעיין של כתוב וכתיב דברי תורה, הוראה, דברי מוסר, אף פעם לא ידעתי איך לכתובתם. וממש התאמצתי הרבה ללמוד, לדעת לכתוב לבד. הייתי יושב בשדות ולומד וכותב אלפי שגיאות. אפילו אבא או אמא לא ידעתי לכתוב. התברר שגדלתי לאחר הצבא והתחברתי למולדת האהובה שלי ציון והעם היקר של ישראל. התחלתי להבין שבעצם קרה משהו, אבינועם, לא כל אדם הוא לא יודע לכתוב, קרה משהו שלא הצלחת ללמוד. הבנתי שזה היפראקטיביות, הבנתי שזה משהו נפשי, הבנתי שקרה משהו. טוב, לא על זה רציתי לדבר, רק רקע על כתיבתי והבנתי הפילוסופית שבעצם חדרה לעצמותיי כדי לכתוב ספרים לעולם, במיוחד לציון, להגשים את החלום שחי בתוכי ולראות בו כחזון, לא כאיזה חלום, כחזון מציאותי. וככה ניפחתי את עצמי בכתיבות ובספרים, במאמרים, בכל מיני דרכים בשביל להוציא את מה שאני רוצה להביע לעולם. ובאמת הספרים הראשונים שלי היו ממש מצחיקים, מלא שגיאות, אבל העלילות היו מאוד יוקדות, מיוחדות, מאוד מאוד דומעות, מאוד מאוד מתרצות ורוצות להביע את עצמם, ואפילו לצאת מתוך הספר ולחבק את כולם. זאת אומרת, העלילות היו מאוד מאוד מיוחדות, אבל הכושר הבאה שלי והכתיבה, הספרות שהיא לא הייתה כל כך נכונה, היא בעצם, והחזרות שהייתי חוזר 1000 פעם על כל דבר, מחוסר הבנה שאנשים קולטים פעם אחת, אני לא הייתי קולט פעם אחת. זה גרם לספרים שלי לבטאות את אבינועם, להבין שיש פה עלילה מיוחדת, אבל הכתיבה גורפת עצבים ומייגעת כל אדם. אבל עם הזמן, ברוך השם, למדתי לכתוב, לשנן, להבין איך לכתוב, באיזה צורה של הבעה, באיזה צורה של שפה, באיזה צורה להביע את נבחי רוחי למען האדם שיחווה חוויות טובות ולמען איזה מסלול מסוים שאני רוצה לעשות במחבר עולמי מרשות השמיים, שיצור איזה מימד חזק שיוביל ארץ ועולם מתוך ציון שלנו. הכל התחיל אצלי עם אהבתי הגדולה לציון ויראתי הצנועה לשם, כמו כולם. אבל אהבתי לציון היא גודרת בי, היא גדולה מעלה, היא עצומה בתוכי. אינני יכול לשלוט באהבתי אליה. אני מאוד מאוד אוהב את המקום הזה, ציון. בהסתכלות על העבר, על הורינו בגולה, על ימות הגולה הרעים שהיכו את עמנו ישראל, על הקטע של הזמנים שכדרו בעם ושוטטו בכל פתחי הדלתות בגולה, והיינו כמו מסכנים שם, ורודנים ורוזנים שלטו בנו, ונחשבנו למסכנים ונחשבנו למעוטי יכולת. אבל כשאני מסתכל על הבית שגדלתי ממנו ובכלל על העם שלי היקר ישראל, אני רואה משהו אחר. אני רואה כמיהה לנשמת כל חי ישראל. אני רואה כמיהה גדולה לאהבת תורתנו הקדושה, לאהבת ציון,
אני רואה כמיהה ענקית לאהבת איש את רעהו. אני רואה המון מחסומים, המון רוחות וצלמים שממנעים את הזמן ומפריעים לאנשים להתחבר, והם נשלטים ומאוד קשה לשלוט בהם. זה כמו יצרים, זה כמו כעסים, זה כמו מנהגים, זה כמו הבעות, אמונות, דעות, מנהגים, אמונות, תפילות, וכולי וכולי וכולי. כל העניין הזה של הידע וההסתכלות והאמונה התת העמוקה הזאת היא בעצם מפריעה לנו להתמזג ולהצליח באחווה אחים כפי שאנחנו באמת רוצים. כי הרוב אני מאמין שרוצים אחוות אחים. אני לא אומר את זה סתם. כי אם הייתי אומר סתם, לא הייתי כותב ספרים. אני מתכוון לכל מילה שאני אומר. לרגע קטן תחשבו אותי לנער של אמא שמספר לה סיפור. זה אני לא מתבייש לספר לכם. הכתיבה אבל רועמת מהנער הזה. על מה אני היום רוצה לדבר? על הספר שכתבתי אותו כחוברת, ואחר כך הפכתי אותו לספר לאחר שנה, ולא הוצאתי הרבה ספרים, אלא רק איזה 100, כי אין לי כסף מספיק. לא נעים לומר את זה, אבל אני עובד על משכורת מאוד נמוכה. אני שמח בחלקי ותודה לאל שהצלחתי להוציא את הספרים. כבד את אביך ואת אמך ויראת מאלוקיך. אז מאין הגיע כל הנושא הזה? כל הנושא הזה הגיע לי כמובן שתוך ממעיין התורה הקדושה, אבל הראייה וההשקפה וההסתכלות והמגע שלי לעניין שהוא כל כך גבוה בתוכי, זה כן, כבד את אביך ואת אמך ויראת מאלוקיך. אבל בפרקי אבות הקדושים כתבו לנו חכמים קדושים, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. אז מה, אני סותר להם? לא. אלא הם התכוונו שאנחנו בדור הזה נמצא את הסוד שהם רצו לפתח. הם לא ייתנו לנו את הכל על מגש של כסף, הם ייתנו לנו את הכל על מגש של כסף שבתוכו אנחנו צריכים לדשדש במעשינו ולראות את כוונתם. אז אם אנחנו נאמר כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך, אז כולם יאללה, יש לנו עכשיו מתנה, נקבל את אבא ואמא ונאריך ימים עד 120. לא הרעיון זה. הרעיון הוא בעצם כבד את אביך ואת אמך ללא תנאי, ויראת מאלוקיך, זה התנאי. ברגע שאדם מכבד את אביו ואת אמו וירא לאלוקים, הוא בעצם מתחבר למקור. 3 שותפים לאדם, אביו ואמו והקדוש ברוך הוא. אז כבד את אביך ואת אמך ויראת מאלוקיך, הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, העולם הוא לא מפוזר כמו שהיה בגולה. היום העולם משתנה. זאת אומרת, יש איזה מימד רוחני מאוד מאוד יקר, מאוד מאוד מלטף. שובה לציון. אנו בשובה לתוכך ציון. ציון זה המאור של העולם. התורה הקדושה נוסדה ברמת גדולתה הקדושה למשכנה של ציון. עוד לפני בית המקדש. הקדוש ברוך הוא ברא את התורה הקדושה למשכן אותה בציון. ציון זה שם קדוש קדוש. והתורה הקדושה היא קדושה מעל כל העולם. אבל היא נבראה להתמשכן בציון. ציון היא אור העולם. מי שידע מה זה ציון, על מנוחת הארץ ציון באמת, כנען היא ליעקב, הוא יבין שכל התוכן, כל מסלול העולם נברא ונברא והתהלך הכל לכיוון ציון.
כמו משפך ענק בכל העולם, שעם ישראל צריך להגיע לציון. כנען היא ישראל, כנען אבי יעקב. כנועה הארץ הזאת לאבי יעקב. ציון, אין משהו אחר. לכן, אם אנחנו ניכנס לתוכן מיני ספרים קדושים, עתיקים, אנחנו רואים כל מילה שנייה בשלישית זה ציון. כנסו לתהילים, כנסו לכל ספרי הקודש, כל מילה שנייה, רביעית, שלישית, ציון, ציון. יש לזה משמעות שהיא לא חולפת סתם מהרוח. יש לזה משמעות עצומה, עצומה ביותר. והיום אנחנו צריכים לגעת בה. היום אנחנו צריכים לדבר על זה. היום אנחנו צריכים להרגיש וללטף את ציון. היום אנחנו צריכים לשיר את השיר ציון, בשמחה, באחווה ואהבה. כי ציון זה מאור עולם, ברמות בלתי נתפסות. אבל לא על זה רציתי לדבר, על רמות בלתי נתפסות, רציתי לדבר על רמות שכן נתפסות. רוח למשכנות דרך ארץ מציון, יריע כל אהבתך דם ישראל, שבי מולדתך כנען ישראל. וזמר קול ישמע את המזמור שבחדרי ליבך, נפשי הומיה, לחירותך אני ציון, בירתי אלוהיך ציון, אני הישראלי בשבי ארצי, בחירותי כנען לעד עולם. הדרך בה אמבר לבב שוכן אמונים, במשכנות ארצו ישראל לעד, ושובה תפארת, עוז מלכותו אדוני אלוקים, הוא אלוהיך ציון. לנצח ידור בו ברכת השם למועדך ציון, שובה עמי ישראל לביתי ציון, וישכין עמו בתוכך לאור תורתו, ויסוח תהילתו על גבעות עולם, וישים משלב על כל עמו ישראל, בכל דור ודור. בזמן הזה יהיה ראוי להקנות בליבו את אור ציון. שמע ישראל, אדוני אלוקינו, אדוני אחד. יראת האדם נושאת אור שמיים, וחוכמת האדם היא בעצם נושאת רוח דרכי שמיים על הארץ. זו החמלה הגדולה, שהיא המצווה הגדולה גדולה, להיות במוסרי השם ולהלך בדרך מישור לדעת עולם. כי על 3 דברים העולם קיים, על הדין ועל האמת ועל השלום. כמו שנאמר, אמת ומשפט, שלום שפטו בשערכם. על 3 דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל הגמילות חסידים. אדוני הוא האלוקים, אשר יראה טובה על כל ציון ישראל, ויתן שכרם על פעולתם הטובה בעולם. שמיים שמיים לאדוני, והארץ נתן לבני האדם. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא בלבדו בלבד. כל הנקראים בשמו הקדוש ברוך הוא, על ידי יראה והסכמה המתקבלת בלבבם על כבוד שמו הקדוש, מלאו צדקה בכל דרכו, ויצרתו תופיע בכל מסע, ורוחו תהיה כניחוח על התפילה על פני האדם למען הזמן הזה. כי בראונו אדוני, וטבעו זה של העולם הוא אדוני. על ציון יחיינו ישראל, כי לנצח ברא את ציון על תורתו הקדושה. אף שאדוני עושהו, אדוני ישמרהו. אף שאדוני בראהו, אדוני ישמרהו. אף שאדוני יצרהו, אדוני ישמרהו ויחייהו. כי לקח טוב נתת לנו אדוני את התורה הזאת. אל תעזבו אותה לעולם. אהבת הארץ ציון תשכון בה תורתנו הקדושה למי שרין ולתפארת עולם. כי תיתן פריה בעולמה, מציון תראה חירות עולם. על ירושלים תבנה חומות העיר, מתוך שירת הציון, לכל בני עמה ישראל וכל בני הרועים, כל בני אברהם, יצחק ויעקב, ויכלו המים הרעים מתוך
ציון והעולם, והשיבה את השירה מציון על חומות העיר, בירושלים תפרח כשדות אור על פני הציון והעולם. ושובה עמי לשירת היראים באהבה, לאחווה, למען שלום ירושלים הקדושה, ולמען האדם המתיירא לפני בורו. זה אתה אלי, הוא המורה עליי דעה וחוכמה, למסור מסר יאיר על בני אדם, כדי להלך ביראה כלפי המקום. זה אתה אלוהי קדוש שמך לי בליבי, אתה הוא אל העולם, שכולו קדוש לנשמת כל חי ישראל. והעולם, בני אברהם, בני יצחק ובני יעקב, ישראל הם יעקב, וציון נחתמה על בני ישראל, כי כנען היא ליעקב, אשר חי עד היום זה איתנו. ויחיה לעולם ועד. אבינו שבשמיים, שמע כל קולנו. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו, שמאמרי יעשה טוב על פני הדור, וכתיבתי תאיר דרך להשקפות חמושות מדברי האלוקים. את זמירות מבית אבינו יעקב, נישא בארצנו כולנו לאחווה למאור הדור. אז אומר, מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל, ואני ברוב חסדך ובוא ביתך, אשתחווה לך על קודשך ביראתך, ואני תפילתי לך אדוני את רצון אלוהים, ענני באמת אישך. לך אלוקים מדבר ברגש קול, ודמעה אושיט לך, לפגוש ולראות את מצפוני משפיע טובה על בני אדם. נער ואיש אני, כמייעץ את האהבה והשלום שחפצה ביראה, למען החמלה של הזמן. על זאת ראיתי שגם הרוח שסוערת ונודדת, אפשר לשנות את דרכי העולם למוסרי דרך ארץ. אפשר להביט קדימה, אפשר לראות את הנולד, אפשר לראות את הישועה, אפשר לראות ולהרגיש כי ימי משיכה איתנו היום. ואני בכתיבתי זו משורר לעמי ישראל, לעת שבעה ורצון. יהי רצון מלפניך אדוני, שתעננו לחזוננו הטוב, ותאיר את כתיבתי ואת הרגשתנו טובה למקום הזה ציון. וממך נבראות כל המסכתות, וממך נוצרות כל המהלכות, וממך נוצרות כל הדברים בעולם, כנבואות, בחירות, רצויות, למען תורתך הקדושה ולמען דרך השלום על בני אדם, למען המבקשים דעה, חוכמה, יראה, מאירה פנים, לעובדך בניחוח אמת עולם. אם זו ההסכמה והקבלה של החסד שלנו, תבוא החמלה עם החיבור הרוחני של עם מופלא מתאחד על פני המקום, למאור ירושלים, ציון ועולם. על זאת תשבח כתיבתי את שמך הקדוש בציון, ותפיח אור על בני אדם כל החוסים. ולך השם תודה על כל מה שנתת לי לדעת לכתוב, וקוואי לי להם שיבינו את דרשתי, כי היא נבנית מתוך תעלומות רוח, מתוך נבחי רוחי, והיא יוצרת השקפות אחרות לעולם, מבריאות רוח ומושיעות את הזמן. אני רוצה לדבר קצת על הקטע שאהבת לך כמוך, ולספר פה עוד כמה דברים, וזהו. מה שכן האיגרת שלי רוצה לתת, זה לתת מקום טוב לכל בן אדם שחוסה לשמיים, ולהראות לו שמקום של אהבה וחמלה היא בעצם באה מתוכו. איך הוא רואה את זה? דרך יראה פשוטה. יראה פשוטה ויקרה, ממידת החסד תבוא האהבה, ממידת החמלה תבוא השלום, ממידת הרוח תבוא אור על המקום. מה אני אומר? האיגרת שלי בעצם דורשת להפסיק לרדוף אחרי מד הזמן, מהירות הזמן, ולפנות מקום טוב לטבעו של העולם. ממידת כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך, ואהבת לרעך כמוך, ויראת מאלוקיך, והיית בשבי שמיים בלבך, והילכת טוב ושמח במישור הדרך,
וצדקה עשית כל יומי חייך. עשה למען אלוקיך, עשה למען העולם, עשה למען האדם, עשה למען הזמן. מי ייתן ותבין את ירא ספרי. מי ייתן שתבין את כתיבתי שאני עכשיו דורש אותה לפני העולם. על תפילתי אמונה מייחלת דרך ארץ משיבה אמנה, בכבוד אחד כלפי השני, וחמדתי עלייך דרך לחירות עמי, כי זו הדרך שאני רואה במולדתי, דרך של מישור, דרך של יראה, דרך של אהבת חינם, דרך של רוח שמבקשת לכבוש את הזמן בדרך של אמונה יוקדת מיסרים, בעלי אופנים טובעים מתוך חמלה ואמונה, יראה וחיבוק ורצון לקבל כל אדם לביתו. הימנעות משאננות זה בעצם האסון הרוחני שלא נותן לנו להסתכל אל המרחקים, לראות את הנולד. האחדות היא בעצם דרך ארץ שקדמתה לתורה, שתייסד את חירותנו בארצנו עם תורתנו הקדושה לעד. נפש הומייה היא שבי ציון, היא שבי שמיים עם אלוהיך ציון, כל עוד בלב הפנימה נפש יהודי הומייה. אור תורתך ציון היא בעצם סוכת עמך ישראל. תמיד תמיד אור תורתך תאיר, שתיסוב לנו שיר חובק באהבה לציון. שלום הבית הזה ישראל יהיה לתמיד. על ירושלים השלום נבנה חומותייך ציון, כי אנחנו באנו מבית אבינו, אבינו יעקב. אבינו, אבינו, אבינו יעקב. כולנו באנו מיעקב אבינו. ביעקב אבינו, כנען היא לו. זה הארץ שהקדוש ברוך הוא הבטיח ליעקב. אין משהו אחר. כנען ישראל, ציון, וסוכת הדרך, סוכת הדרכים, למאור החפצים בה. כל החופץ בציון לשמרה, תאיר פניו בכל הדרך. וכבד את אביך ואת אמך, זה מסכת שעכשיו תיפתח בשערי ציון, להבין את הרעיון, לחבר את הנוער ליראה, למוסרים, לדרך ארץ, לכבוד. השכם בבוקר, אקדם שלום לאמך, שלום לך אמי, אקדם שלום פניך לאביך, לך לשלום אבי, ותלך לעבודתך ולמקום לימודיך, שמח בחלקך, וראית, כי אתה ירא לאלוקיך, אתה לא צריך אף אחד. אמור לפני שתצא מהבית, לא תצא מהבית בלי לומר לאמא שלום. שלום לך אמי, לא תצא מהבית בלי לשאול השלום לך אבי, ואתה לך לך לעבודתך, לך לך למקום עבודתך, למקום לימודיך, וראית וחשת, כי טוב לך, כי אמרת שלום אבי, שלום אמי, וראית, כי אתה ירא לאלוקים. מאין בא הדבר? הכל בא מהמצפון, הכל בא מהאהבה ומהיראה למקום, מהיראה לזמן. כבוד לאמא, כבוד לאבא, להפסיק לשוטט אחורי מת הזמן. לא תצא מהבית בלי להגיד לאמא שלום, לא תצא מהבית בלי לשלוח השלום לך אבי, ואז תגיע הביתה לעבודתך שמח, רגוע, וראית כי לא נותרת יתום בעולמך, אתה שותף לאמא ואבא, ויראת מאלוקיך ולא התמהמת, ושבת בתשובה מלאה עם אהבתך אליו, שהלקח שראית היא, זה לקח גדול, כי אם יצאת יום ולא אמרת שלום לך אמי, זה לקח. אמא דומעת, אמא מתייסרת, אמא אוהבת. אין יום לי לשאול שלום לאמא, אין יום לי לשאול השלום לך אבא. ואז תראה שיראת מאלוקיך, זו הנפש שלך. זה אתה, הנפש ששייכת לך.
ידיד אלוקים אתה. בני, אל תעזוב את תורתי לעולם, ומזה תלמד לשרוד בעולם הזה, גם בשרבים, גם בימים חמים, גם בימים שהם קשים, גם בימים שהם נעימים, בכל ימות העולם. ברגע שאתה ירא לאלוקים, אתה מרגיש את הקשר. ידיד אני, ידיד נפשי הוא אלוקים, הוא לא נראה. בני, אל תעזוב תורתי עולם. כל הרעיון הוא בעצם לשנות את דפוסי המחשבות, לראות בדברים הפשוטים שהרי הם גדולים, ולא לצפות לתמירה, אלא להרגיש חיבורה לשמיים. ברגע שאתה מרגיש שאתה ירא לאלוקים, אתה שמח, אתה מלא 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 פלאים, אבל אתה צריך לעשות את זה, לא לחלום. אני רוצה לדבר כרגע על הקשר של ויראתם אלוקיך לגבי קשר בין בני אדם לבני אדם. אז מה אני מדבר פה? למה דרך ארץ מישורית? מה, אני בא להטיף? יכול להיות שיש בזה משהו, אבל אם זה נמצא אצלי, וכי למה לא אמור את זה? למה לי לבגוד בעמי? למה דרך ארץ מישורית? שכולה צדקה ומעשים טובים. אתה לא צריך להיראות ולראות. אתה צריך להבין שדרך הצדקה שהיא בסתר ומעש טוב, זה יעשה לך טוב. אתה לא צריך לומר. דברים יראו לבד. תדרים יוצאים ממך לבד. יאהבוך, יבקשוך, ימלאו אותך אהבה, כי עשית את הצדקה. שקט. הרעיון שאני רוצה לומר פה, הם בעצם אופקים כאלו חזקי ערך, בעלי תובנות, נעימות הדורשות את הפעולות בהם. אלו מאמרות רוחניות שנוסדו מציון, לא ממני. אני רק משדר אותם. כמסכת אורחות דרך ארץ. את כל המילותיי שיעשתי בספרי, ליקטתי בשדות ציון. הכל למען יראו דרך ארץ מפריחה. שלווה ואור למען מוצאיך אהבה עם היראה שאנחנו מצפים לה. בנועם הם כולם. כל העניין הזה של כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך וטוב לך בדרך עם יראתך לאל בסבר פנים יפות קבל כל אדם. אך למד דרך ארץ ומוסר ויראה תשכין בלבך. זאת אגיד לך עכשיו, כבדהו וחשדהו, מלאו אהבה במידת החסד, ואל תושיט עליו שנאה ברורה, וכעס שב עליו, כי יחזיר בך הכעס. כבד את אביך ואת אמך, ויראתם אלוקיך, וראית את נפשך בשבי שמיים תמיד. השכם לבוקר במודה ומודה, על העולם היפה, והשמיע כל תפילה לאל מרומים. אדון העולמים בעל הרחמים, נוטע שחקים יוצר רקיעים, מחיה כל נשמה. שומע קולי, שמע קולי לבטח אלוהי, ומלא עלי אור ושמחה למחוות דרך מישורי. לבטח אדרכני מישור, למדני דרך מישור, למדני דרך אהבה וחמלה, שלא אחטיא אדם ולא יפגע אדם, ולא יפגע בי אדם, ולא יחטיא בי אדם. נפשי יומיה, ויראה לך אלוקים. בדמותי בצלמך ידעתי את גלימתי מעלי, שלא יסער ולא אכעס אם אפול חלילה לפח יוקשי, כי אתה אל תוציאני. אנא מלכי, אל תתרחק ממני. עזור לי לצאת מיצר הרע, לראות את עולמי במלואו של אהבה וחמלה, כי תשמח ליבי ויצרי יסתלק ממני. כבד את אביך ואת אמך, ויראת מאלוקיך, וראית את נפשך בשבי שמיים תמיד, זה דבר כללי. ותשאל לשלום ממך, ובטח שלום אביך, וילכת לעבודתך ולמקום לימודיך, שמח בחלקך, כי שמחת במעשה ידיך ובמעשה דבריך ובהרגשת לבך,
ושימחת את אביך ואמך, וראית כי יראתך מאלוקים היא קדושה, ושמת מעונך אהבה, ובתוך תרגיש כי אתה עבד נאמן לו, ואתה רצוי לו, והגית בתורתו במידת אהבתך, כמעשה אהבתך עם היראה שנמצאת בך. וראית בלימודיך התורה חיים חסודים נפלאים בעלי רווחה לך. למד בני כל יום פרקה מתורת אבות קדושים. למד כל יום מאורחות ציון למען מוסרי הדרך. למד דרך ארץ מישורית שכולה צדקה ומעשים טובים. ותראה כמה עם טוב יש לך, ותראה כמה אוהבים אותך, ותראה כמה עמלים למענך. אם תלמד אתה תראה, אם לא תלמד לעולם לא תראה. וכי תבוא אל הארץ הטובה, ארץ חמדת אבות, ארץ זבת חלב ודבש, המורה עלינו דרך ארץ מושיע משפיעה טובה. וכי תגור בביתך ותשים יראתך שמיים, לעבוד את אדוני ביראתך, וחוכמתך תבוא לדעת מוסר והשכל. אז תראה כי לכבד את אביך ואמך, זו מעלה שתייסד לך עמודי דרך מימינך ומשמאלך ומעליך. 3 קדושים לבך, שאחד מהם ממעל אדוני שמו הקדוש לעד עולם. שמע בני ונערי, שאם תצא ממסגרת כליך תראה אור בעולמך, שפקחת עיניים לתת כבוד לאביך ואמך כל ימי חייך, ועבדת את אדוני אלוקיך מיום שידעת את אדוני אלוהיך. הוא אדוני בכבוד ובשמו הקדוש יראך אורך דרך, וישר דרכך אורך דרך, ומוסר ישימך טרם יקראך ואתה תענה. ראשית חוכמה זה המוסר, שיראתך לשמיים, והיית בשבי ציון, ויראת מאלוקיך, ואהבת לרעך כמוך. ושמת צדקה על הדרך, והגית בתורת אדוני יומם ולילה, והילכת בשלום, ולא חשקת לנקם וכעס, וביקשת באדוני שיושיעך בכל מקום, ישים בך חמלה, שתוכל להלך בנחמת הזמן עם מצפונך הטוב. שמע בני, ישראלי אתה, נפשך יראה לאדוני אלוקיך, נפש הומייה ידעה מעשייה טובה, ועשית מצוותך מדעתך הטובה, וראית בחמלה הנס בכל מקום. אז קומה מהרה ותלמד תורה מיראה, וחוכמתך תראה על פניך, ושמת בלך חותם שיראתך לאדוני תמיד. לך בני, בקש ללמוד תורה מקצה יומי, ומוסר דרך תמלא ללבבך, ומצוות עשה ואל תעשה למד. תעשה לך יום של מצוות, יום של שלום, יום של חסד, יהיה אשר יהיה לעולם אל תעזוב את אלוקיך. ונשמרת בדרך ועשית כל יום מצווה, ושמת צדקה כל יום לאור קח עיניך, וראה את ידך מיום היוולדך ומיום שידעת את אלוהיך. ולא תסור לידי רשעים ובצע ופושעי דרך, ואת כבודך שמור במעיינות ההגות תורה, והלבש עליך את המוסרים, לבל תשכח אותם לעולם. בני, אני היום ילדתיך, לדעת תשובתך אלי ושובה מהרה אל הדרך. המוסר והדרך ארץ ייתן פריו בלבך, ושום תחבולה לא תכה בך. בני, היום תשאל ממני, ואתמוך בך, כי שמי קדוש ממה שאתה חושב. אזי בקשני, זו בקשתך, שובה מהרה לטהר במים, ותראה במעשה ידיך ומעשה כוונתך, כצדקה טובה עשית עמדי, שנתת כבוד לאבא ואמא, ויראת מאלוקיך, ומצאת שלום בין כל איש ורעהו, וחרשת תפילתך, חמלה למען הזולת, וראית כי מלאכיו מתארים בך עולם, ונטלת ידיך, וציציות תכלת ולבן עליך תלבש. שמע בני, כי דרכך הוא בעולם, יראה לשמיים בלבד, ותשים על לבך אמונה מהירה וחמלה, ואהבה שופעת שמחה. אל תשכח את מצוות החיים, לתת עזרה לכל אדם, ותעבוד את אדוני מכל אהבתך, לבטח תראה עולם, סוף מעשה במחשבה תחילה. משמע, אל תתפרע בעוצמות הרצונות, כי הרצונות הן אין סופיות. שמור לך צידה לדרך,
כוח, אנרגיות, שאיפות, מעשים, רצונות, חלומות, מלווה חיים, ואתה בא חיים עם החוויה וההוויה. זו האהבה והיראה שביחד יוצרת כוח עולמי צידה לדרך. כשהיית מורה על עצמך דרך טובה, ראית אהבה לאדוני. כשראית דרך אינה טובה ללבך, לא ראית אהבה לאדוני. וכי למה זה? אם תאהב את המקום עם אהבתך, והיית טוב לבן אדם, אז מקנך וכוחך ורוחך תשמור בעדיך, ולא תעיד בך נגד, ולא תרעיד אותך, ואז ראית כי אהבתך מושכת אותך לחפץ בך, והוא אהבת השם. אם לא הרגשת זאת, אתה בתבוסה, ואם אתה בתבוסה תוכל גם לעלות, כי אם תבקשהו, תקבלהו. דרך החמלה והאהבה והחסד תוכל לקבלהו. הכל דעת השכל, להבין כי הכל בלי יראה זה אבל ורות רוח בעולם. ללא יראה לשמיים וללא מעשים טובים, גם שנכעסים, צריך להשתדל להירגע ולבקש רחמים מהשמיים, להתכנס בחמלה ובצדקה, והרי שגם הם ייתנו לך אור. מעשה אותו מעשה שתעשה באותו רגע, אפילו שלום לאדם, אפילו טובה, ברכה, תפילה, כל דבר, אותו רגע אתה תראה תגובה מהירית טובה מלטפת אותך. ומשמעות זאת זה ניחוח החיים שלך לפני העולם, היראה שאתה מאמין במעשה, שאתה מאמין במשהו שאתה לא רואה אותו, משהו קדוש מעלינו, משהו שהוא לא תלוי בנו, משהו שאנחנו תלויים בו. אז אם תאמין בזה, אז אתה תראה דרך חיים, בר חיים מלא פלאים וחסדים. הרי אנחנו בני אדם איננו יכולים לחיות ללא אהבה וללא משענת וללא איזה משהו גדול מעלינו. אנחנו חייבים לסמוך משהו, חייבים לתמך על משהו שהוא גדול מעצמנו. זה העצום, היראה, אין משהו אחר. זה העניין, היראה כלפי השמיים. היראה הזאת, אהבת האדם, החסד, המצפון, אהבת הצדקה, האכפתיות מכל דבר, שלא תיעלם לך המצפון, שלא תיעלם לך אהבה. לכן כל תכלית הדרך בעולם זו אהבה ויראה יחד. אם אין אהבה ויראה יחד, אין כלום, אין טעם בעולם. אין אהבה בלי יראה. כל אלו אהבה בלי יראה זה אבלי העולם. אהבה עם יראת שמיים. שלא נשאר ריק מאהבה, אז נשאר ריק מיראה, וקדושה משמיים לא תהיה חלילה. אנחנו חייבים לגעת באהבה שחפצה, היא בעצם אהבת המקום, אהבת הבורא, אהבת האל, בני האדם. וכל המסר הוא בעצם שכל אהבה שנבראת בעולם היא בעצם אהבה אינסופית, ואדם חייב להיות ירא אינסופי, להבין שהוא צריך לשמור על המתנה הזאת ביראת שמיים, ולהשאיר לליבו אהבה עם הבורא, לאהוב את הבורא לבדו, מפני שהאדם צריך תמיד כוח משיכה, שהבורא יאהב אותו, ומשום זה יתחיל האדם לאהוב את הבורא הקדוש עם החסדים שהוא עושה כלפי בני האדם האחרים. ואם זה האדם יראה שהוא מהלך בהיגיון ויראתו חומדת בו, הוא יראה את התבונה שלו בעולם, אז הוא ירגיש שהוא חי ולמד לפי הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא לא ישאיר לו דבר רע, אלא יטביע בו אהבה. כל האהבות שלו עם בני אדם יחזרו אליו, כל מצווה שהאדם יעשה יחזור אליו, הוא ירגיש את זה כל דקה ודקה. כך אלו החיים על פני האדמה. הם תמיד צוערים ומשתנים מקצה לקצה, ולפעמים אין לנו שליטה. ולפעמים אנחנו גם מתרוקנים מכוחות אנרגטיות, מרצונות ומכל מיני חוויות, בגלל תבוסה, בגלל כאב, דיכאון, כל מיני דברים, חס וחלילה. זה הדברים שבעצם גורמים למצפון לברוח מאיתנו. והרווח הזה הוא בעצם, הוא התפוסה, ואין כמיהה ואין כלום. ואז אנחנו בתוך סבך שאנחנו לא יודעים על מה אנחנו עמלים בכלל.
שבח עינינו מראות עינינו, ואיננו יודעים במה עמלנו, ואין לנו טעם בלחם, ואין לנו טעם באהבה, אלא אם נדע לשמור על אהבת הבורא בצניעות, עם חיבור לבני אדם, אהבת אדם, נרגיש גם בתבוסה את הרגש הזה מטהרת הרוח שלנו בחיים. לעבוד את השם ביראה ולהרגיש בכל מצפוננו את השם ואת מה שיש בעולם ואת מה שיהיה בעולם. ללא זה אין כמעט עולם. הכוונה הרגש והידע שהם בעצם חוסים לשמיים ומרגישים הכל. מעיין הסודה של הכתיבה שלי זה עניין שאני מלקט אותו מתוך שדות ציון ורוקם אותו בהסתכלות שלי, הסתכלות אחרת, ואני מקווה שהעולם והרבנים הקדושים יקבלו את הכתיבה שלי, כי ההסתכלות שלי היא קצת שונה והיא מסתכלת על היבט אחר, אורחות חיים מתוך ציון, מתוך מעיין של מוסרי דרך, ואהבת לרעך כמוך, התחשבות בזולת, דרך מישרים, דרך מעשיות של כבד את אביך ואת אמך ויראת מאלוקיך, דרך של שלום לכל עובר, דרך של אמונה שאדם נכנס לביתך, השקהו במים, כבדהו וחשדהו כמובן, דרך של פחות להוסיף דיבור של הבלי הזמן בשיח ברחובות, דרך של יראה, דרך של כבוד, דרך של נשים שהולכות מכוסות נעימות, שומרות על כבוד דמותם. אני לא רוצה עכשיו למסגר אותם, אבל קצת להבין שהחשיפה של האנשים בעצם גורמות ליצר רע לגברים, וזה לא כל כך טוב. זה יוצר, נאמר, אדם שהולך, נאמר, גבר נשוי, שהולך למכולת עכשיו לקנות דברים הביתה, והוא באמת מסור לאשתו והכל בסדר. אבל שהוא בא למכולת ואז הוא רואה איזו אישה יפהפייה שהיא חשופה, מאוד קשה לעיניים שלו לא להביט בה. זה דבר, זה טבע העולם. הוא רואה פתאום אישה יפה, אם היא הייתה מכוסה אז בסדר, היא יפה, אבל לא, אבל פתאום שרואים משהו מעבר למה שצריך לראות, זה משיכה, וזה אבון, וזה לא טוב, זה לא בריא, זה גורם סערת רוחות, ואז הוא במקום ללכת במישרין ורגשי למען אשתו, לקנות לה את מה שהיא ביקשה ולהיות נקי וטהור, אז הוא הולך ונפגש עם הרוחות הסוערות, התשוקות עולות ומחשבות אבלי הזמן וכל מיני, וזה טבעו של העולם. זה לא דבר שכל אדם שעיניו נפגשות עם אישה יפה שהיא חשופה, אין מה לעשות. לכן צריך לשמור על הצניעות, זה לא צחוק. ואז הוא חוזר סוער, והוא בכלל המחשבות שלו על מה שהוא ראה, ותהפוכות רוח נמצאות בתוכו, והוא מגיע הביתה, המחשבות שלו בכלל רחוקות מאשתו, וככה מתחיל הסבך והרוח הרע והיצר הרע, ופחות ערך לאישה, שיש לו אישה נאה בבית, וכל מיני, וככה זה מתגלגל ממקום למקום. לא רק במכולת, בקניון, במקומות של ההרקדה. לכן כל אדם שיהיה אחלה אדם ישר, איש שרואה אישה חשופה, אין מה לעשות, ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותם, נשים יפות, מלאות אהבה, יש להם כוח שהן יכולות לשבור עולמות היופי שלהם. אז צריך להבין שזה גורם לסערות ועניינים של גירושים ועניינים של בעיות ועניינים של סערות רוח וחלומות ודמיונות שמבקות בתוך הבית והורסות בתים שלמים. כי האדם שיתקדש עם אשתו הוא חייב להיות מקודש, גם היא חייבת להיות מקודשת אליו. אסור לו להתחבר רגשית ותשוקתית לאיזה גבר אחר, או הוא אסור. לכן הצניעות מבטא את חסימת העיניים לראות, כי כשאדם עובר ורואה, אין מה לעשות, התאבון מגיע, הוא צמא, הוא רוצה לשתות, אין מה לעשות. אדם שהולך ברחוב לתומו ופתאום רואה אישה יפה, אין מה לעשות, הוא נמשך, הן יפות, זה ברכה, נשים זה ברכה לעולם. לכן צריך לשמור על צניעות.
שלא, כי כל הדבר הזה גורם לגירושים, שאנחנו ניזונים בבית מאהבה פוריה מהאישה שלנו, או שהיא ניזונה מאהבה פוריה מהגבר, יש ברכה. היא יוצאת בחוץ, לא מסתכלת, אין לה תחשים בפנים, אין לה מחשבות, אין לה רגשות, אין לה טומאה. אותו דבר הגבר, שהוא יוצא בחוץ והוא שומר על הקדושה שלו עם האישה, הוא משתדל לא להביט, אז אין לו תחשים, אין לו רגשות, אין לו תשוקות, אין לו יצרים. אז הוא חוזר טהור הביתה, והבית מתגלה, הסודות מתגלות מעל הקירות, יוצאות, הכל יוצא החוצה. בלילה שישנים, הכל הסודות יוצאות. ואז זה גורם בבוקר לסכסוך, וכל מיני סיבות שבכלל לא שייכות לזה, עולים סיבות אחרות, ואז יש גירושים. ואז רוב הבתים בעולם פרועים. רוב הבתים בעולם, שימו לב היום, יש ממד קטלני, שכולם גרושים ושמחים בחלקם. זה לא התוכן. זה לא התוכן של הטבע. אתם יודעים מה זה להתחתן? להינשא עם אישה? או שהיא תנסה עם גבר, האיש שלה? זה עולם ומלואו, זה מתנה משמיים. אבל אם היינו יודעים לשמור על הקדושה הזאת, לשמור על האישה, להסתפק ביופי שהאהבה שהיא נתנה בך, והיא יודעת להסתפק ביופי ובאהבה שנתת לה, זה נקרא לשבור את היצר ולהסכים עם הבורא. בכל הגירושים, 99% מהגירושים, אני עומד על שלי, הם להסכמה ללא הבורא. הבורא לא מסכים. אין ברירה. מגרשים. זה סיבות ונסיבות וכל מיני דברים שאין להם תשובות. ישר התשובה היא זה בית הרבנות, גירושים. זה חטא. זה אבון. 70% בבתים בעולם גרושים. שמיים בוכים על זה. כי אתה יודעת מה זה להתקדש? עם אישה ועזב את אביו ודבק ואשתו נהיו לאחד? זה עולם ומלואו, זה מתנה. אני בכלל עכשיו לא תופס את העניין של הגירושים, אני רואה בזה כדבר גרוע ביותר. אני רואה בזה התעצלות להסכים לבן הזוג, התעצלות לתאר את הרוח, התעצלות לתאר את המחשבה, התעצלות לחבק את הגבר או את האישה. שבע מהלחם, הוא בז לו, שבע מהתשוקה שהייתה לו, שבעה מהלחם שנתן לה. ואז הכל מתרומם החוצה, רוצים אחר. הוא רוצה אישה אחרת, היא רוצה גבר אחר. כל הבל הבלים. שלמה המלך כתב, קשה לי לומר, אבל הוא אומר שאהבת נעורים מקודשת לגבר שמתגרשת מהגבר שלו, היא עבודה. עולמה אבוד. כל אשר תעשה, עולמה אבוד. שהיא בזה לקדושת השמיים. שלמה המלך כתב לו אני. הוא אומר את זה במילים אחרות, יותר מקודשות. אותו דבר על הגבר, שהוא גרוש. יש עליו איזה אבון. יש עליו משהו. זאת אומרת, יש את הסיבות ואין סיבות אחרות. סליחה. הסיבות הן אלו. הזוג עצמו. אין סיבות אחרות. אין כוח אחר בחוץ שיכול להשפיע על זוג. אין דבר כזה. שברגע שמתקדשים, חתונה מבורכת, מקודשת בטהרה, בצניעות, אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא בתוכה מגן עליהם. אבל שיש את סיטרה ואת היצר הרע, כמו שסיפרתי, עיניים גדולות, מסתכלים פה, מסתכלים בעבודה, זה מתחלחל, וזה מחיה את האדם, את האישה או את הגבר, וחוזרים הביתה עם מחשבות רעות, עם תשוקות לגבר אחר ותשוקות לאישה אחרת, וככה זה עולה בלילות שיושנים ובבוקר קמים, רבים על דברים אחרים בכלל. ואחרי תקופה הם ברבנות, וככה כמעט כל העולם. אנחנו צריכים לשנות את זה. אהבה זה קדושה. על מה? הרבה מתנגדים לעניין הזה שאני אומר על מה, אבל על מה? אתם יודעים מה זה על מה? על מה? על מה זה אשת חיל, אישה, על מה שלי. עוד לא נגעו בה, רק אני. זו מתנה אלוקית. הגבר שלי אישי. זה לא איש. אישי. הוא שלי אישי בתוך הלב שלי. איך אנחנו רואים פתאום המונים מתגרשים? יש סיבות.
חוסר רצון לקבל ולהסכים את הבעל, חוסר רצון לקבל ולהסכים את האישה מתוך כל מיני סיבות רעועות פרועות, אני קורא לזה. כישלון הרוח, כישלון האמנה, לא האמונה, האמנה. ולכן יש המון גירושים, ותדעו לכם, כל הגירושים זה עוול בעולם, עוול לילדים, עוול לקדושה, עוול לשמיים, עוול לבעל, לאישה, הכל. כולם שחושבים שהם רואה הגירושים הם חיים טוב, אם יגידו את האמת, לא טוב להם, אבל הם בזו לפת שנתנו להם, הם בזו לקדושה שנתנו להם. זה התוצאה. אז גם מתוך הקטע של כבד את אביך ואת אמך ויראת מאלוקיך, אפשר להבין שגם אסור לנו להתגרש. כבד את אביך ואת אמך ויראת מאלוקיך. זה אותו הבית שהזוג מתגרש, אז את מי הוא יכבד? איפה אבא ואמא בתוך הבית? אבא בירושלים ואמא בצפת ואבא בתל אביב ואמא בנתניה. כל אחד עם העולם שלו, הוא מתאהב בזה והיא מתאהבת בזה. אין לו למי להגיד לו כבד את אביו ולא תמי, הוא עצמו תרור, הילד או הילדה. וככה העולם מתפורר ממוסרים ראויים שהם נראים כל כך פשוטים. האמינו לי שהפשוטים האלו, אלו העצומים. הפשוט הוא התעצום, הוא הגדול. לא צריך להיות כל כך גאון או רב גדול, כבודם של הרבנים שזכותם יגנו עלינו, אבל לא צריך את זה. כל אחד שמה שחנן אותו שם, אבל אנחנו, בוא נאמר, האנשים לא צריכים את זה. זה פשוטים, יראים ופשוטים לעניין. התקדשת עם אשתך, שמור עליה. התקדשת עם בעלך, תשמרי עליו, אל תסתכלי בחוץ. יכול להיות אלפי אנשים בחוץ, יפים, אף אחד לא שייך לך, הוא רק. אותו דבר אתה. אלפי נשים יפות, אף אחד לא שייכת לך. רק זו שהתנסית עליה בקדושה לפני הבורא בשמיים, ראה אותך. האהבה, התורה, הבתולה, האהבת של העלמה, כוס הזה שפרצה ונשברה. מי יחזיר את הזכוכיות האלו? מי יזכיר את הדמעות האלו? אף אחד לא יכול להחזיר, הכל נשפח. אם לא תשמור על זה, תילחם בקשיים האלו עם אשתך. מה כואב לה? תתייחס. מה כואב לו? תתייחסי. באמת, אבל. תראי, זה ברכה, אלוהים ישמור. זה הנס. זה המבחן שאלוהים נותן לכל זוג שהוא מברך אותם בקדושה. האם תשמרי על בעלך עד יום מותו? עד 120. האם תשמור על אשתך עד יום מותה עד 120? ממה אתה מפחד? כואב לה משהו, אתה מפחד לטפל בה? ממה את מפחדת? כואב לו משהו, תפחד לטפל בו? לא. הוא בעלך. הוא אישך, ואת אשתו. עזב את אביו ואת אמו, ודבק ואשתו, ונהיו לאחד. מי זה אחד? זה הבורא, נשמה. וברגע שאנחנו בזים לנו, העיניים והרגשות והתחשים מחרישים תוכנו עולמות גרועים. והסיבות, לא משנה הסיבות, כבר אנחנו נמצאים בגירושים, ואין כבד את אביך ואת אמך, ואין כלום, הכל פרור ומפורר כפירורים. אי אפשר לחבר את הכוס שנשברה, אי אפשר לאסוף את הדמעות שנמנו. זה העניין של הספר שלי. זה לא רק העניין הזה לקבל, יש מיליון דברים, מלא מסכתות בתוך הספר שכתבתי, על כל הרעיון כבד את אביך ואת אמך. תראו כמה דברים יש בתוך העניין הזה. קדושים. הגעתי כבר לאהבה בין גבר לאישה. עוד דבר אחד, אני רוצה לסיים במשהו. אני רוצה לסיים בקטע של... בוא נעשה ככה. כבד את אביך ואת אמך, עשה לך כל יום משימה, ונסיים עם זה. עשה לך כל יום משימה, אני מתכוון כל יום משימה אחת טובה. לא צריך מיליון משימות או עשרות משימות, משימה אחת. כן ירבו עם יותר, אבל כשאתה עושה משימה אחת בשלמות וברוגע ובהרגשה שאתה שלם עם האלוקות שלך, זה שווה 10 משימות שאתה לא שלם בהן. והרעיון, אם אתה תעשה כל יום משימה אחת טובה,
והמשימות הן דוגמאות, אמור שמור לשכניך שלא היית רגיל, אמור שלום לאמא, ביקור חולים, פעם לא כל יום, אבל פעם תפילה, כל דבר שהוא מטיב לאדם, זה נקרא משימה. מצוות, כל דבר, אז כל יום תעשה משימה. לעצמך, תכריח את עצמך לומר שלום לשכן, או תכריח את עצמך היום להתפלל איזו תפילה קטנה, או תכריח את עצמך להתייחס לחולים, או תכריח את עצמך להתייחס למיעוטים, או תכריח את עצמך לכבד את ראש הממשלה, או תכריח... כל יום משימה, ממש משימה טהורה. זה בעצם בונה לנו מימד של השקפות הרוצות בעצם לשנות את דפוסי המחשבות שלנו לקראת עבודת השם. זה האדם ששוחה לכבד את כבודו עם יראתו, הוא בעצם רואה שבעצם כל המשימה הזאת שאני פה העליתי פה בספר, עשה לך משימה אחת כל יום, היא בעצם, היא תיתן לו כלי בעצם לשוב לעבוד את השם ביראתו הפשוטה. בעצם, כמו שאומרים, תשק לשונך לחיכך, ושמת בלבך אור מאהבתך עולם יראת משלך. כי כל ימיך אתה חי לאהבה, ונמשכת לדרך האהבה, ואספת עונך, ודאגת לזולתך, ולא החסרת מאדם שמחה או מאומה דלה והתייחסות. איך שאפשרותך נותנת לך, אל תחמוק מזה, עשה את זה, עשה את זה, כי מצווה גדולה זו. כי אם תעשה את זה באהבה, אז אתה תראה את מלאכתך שופעת אור. בברכת השמיים, והכל שב אליך חזרה. אזי בן אדם, שים עיניך על זולתך בטוב, ואם יחסר להם לחם ומים ומחסה, אל תחמוק מהם. סור מהר אל המצווה הזאת, למלא את מחסורם. בן אדם, מתי תבין שהבלי העולם הם מד הזמן למתרוצץ עלינו בהימת החיים, כדי לנוע במרוצת הזמן? עד מתי תבין שהכסף וכל הזהב וכל הנכסים הם גורמים לעולם לנוע במרוצותו להישגים בלתי ידועים, והמוסרים מתעתים לנו, והמשלים נמעטים לנו, וכל דרכי הארץ מתפזרים לנו לעצות של כסף ומרירות וכל מיני מד הזמן. עד מתי תבין את זה, בן אדם? אז תשליך מעליך את כל אוספך, ותשק שפתותיך דבשה וחלה במזמור. התפילות היוקדות סוח לאל מיראה וטהרה לפני אדוני, כי שם שתדמה ביראתך לאהבה מול אדוני, לבדך, יראתך תתחזק, ותפנה לך מקום להושיע את עצמך באצילות הנפש, שאומרת לך יראה היא חומותי, היראה שלי היא החומות שלי, חוכמתי היא הדרך שלי לעבוד את השם. שים צדקתך על הארץ הזאת ציון, ושמיים יצפינוך אור, ממעשה ידיך וקננת לאל, ומעשיך הטובים יובילו אותך למקום הטוב, בה אתה חושק. לא, אהבה שחפצה, אהבה שאתה זקוק לה, אהבה שתעשה לך טוב בחיים, ואל תפחד מצלך, כי צלך תמיד יהיה איתך, שאם תשלים עם המחסור שלך, באהבה רחבה ללא תנאי, אז תראה את עולמך שמח בחלקך, ומה טוב ומה נעים שעבודתך לאדוני היא מלאה חמלה ואהבת רועים. ולא סחרה איומה בך המד הזמן המרוצץ עלינו, ולא סחרה הרוח הרעה בך, וכל מנוח לא נתנה בך, והיית עבד לאדוני אלוקיך. שובה מהרה לנחמת הזמן, וראה במקום בו אתה עומד עליו קדוש, בכל מקום שאתה נמצא בו, תאר את המקום, הרגיש אותו, עמוד בו, נקה אותו, וניחמת על הרעה, וראית במקום אור, וראית שאתה עומד על המקום קדוש, וניחמת שוב על הרעה, וניחמת שוב על הרעה, בעשיית מצוות רבות לזולת לפני אדוני. אז צלחת להרגיע את הזמן בלימודיך, בעשייתך, באהבה גדולה לפני השם. ההתחברות היכונית הזאת שאני כותב היא באה לך היום כמתנה שמורה לך לקחת מידה אחת של רוחניות טובה, מידה אחת טובה. ככל שתחשוק לעשות אותה באהבה וביושר לבב ובדרך מישורים, אתה תראה שהיא תעמיק בך המידה הזאת, והיא תתרצה בך, להיות בך נבון, להיות אותך הרוח המסורה, להיות אתה שפותח עבור כל אוצרות הרוח הטובים לפניך ולפני האדם עצמו, לפני הזולת. אז עכשיו, אנא,
קח לך דבר אחד טוב, ועשה לך מנהג קבוע, לאהוב ולקבל את הרוחניות שבך, שיש בה כולה יראה. ראה כי טוב האל לך, בהיותך מתיירא אליו. עשה מעשה טוב, ברך לשלום, אכל טוב לזולת, התפלל לאל. אל תדחה את הטוב שיש בעולמך, ואל תסתיר את חסדך. התעטף באהבה ואמונה יחד, כי הם רוח של כלי אחד, כלי חמדה, כלי מוביל אחד לעבודת השם בעולם. עשה לך טוב, התחבר לרוחניות של ציון, וראה כמה טובה הארץ הזאת, רואה כמה טובה הארץ הזאת ישראל, להיות בה לבטח, לחיות בה וליהנות בה ולשמור אותה. עשה לך כל יום מנהג של מעשייה טובה, צדקה וחסד, ויהיה שותף לה, ויהיה שותף למצווה, ויהיה שותף לעם, ויהיה שותף עם הרוחניות. ההתחברות הרחבה הזו שמגיעה לך היום היא בעצם הייעוץ הטוב שלי אליך, היראה החלוצית למשמרת התורנית בתורתנו הקדושה בציון, החסד והמוסר, אהבת הזולת ללא תנאי. היא בעצם המקום שייתן לך את הזמן להלך לפני הבורא בנחמת הזמן עם אהבת עולם. יראתך לשמיים ועבודת השם היא שמירה על הנפש, נפש הומייה, ושמירת ציון היא בעצם בנויה למשמרת הדור. אין דבר אחר, היא בנויה למשמרת הדור, לדורי דורות. ואור תורת אדוני היא מאור העולם, והיא תושיע את הדור הזה. כך, פתח את ביתך לכל עובר דרך, כל אורח, כבדהו וחשדהו, כבדהו והשקהו, סוח עמו דברי שלום, אל תרבה למרירות עליו, במסירות נפשך יהיה, אך תלמד, כבדהו וחשדהו, דרך אהבה, דרך מאור של שפת פיך, תתראה אור. וסבבת בביתך, שמח בחלקך וראית, כי שפתותיך כדבש וחלב על סוח פיך, והיית נעים בציון. ככה, אני רוצה, זהו כבר, לסיים. אני מקווה שהבנו את המסר הזה של כבד את אביך ואת אמך. הספר שלי בעצם הוא רוצה לייסד מעשים מוסריים שמושיעים את הזמן מאורחות ציון על פני החיים, כאשר יסוד המעלה של האדם היא מידת הכבוד לאבא ואם, ולאל הקדוש ברוך הוא. שכך אני בעצם פיתחתי את הספר ורקמתי אותו למקום של מסכתות נעימות לדעתי, שאני מאוד אשמח אם הם יתקבלו בפני החכמים בישראל, ועמי יאהב את זה, וכן כוחם של המילים שכתבתי ורקמתי ישפיעו טובה על המקום וישנו מהלכים לשמור את ביתנו בצילנו, בכבוד האישה, בכבוד הגבר, בכבוד הילדים, בכבוד המקום, בכבוד תורתנו הקדושה, בכבוד ציון. טוב הזמן בכדי שנוכל להרוץ עלינו רוח קדושה נכונה, מתאימה לכל נפש אדם באשר הוא. לא צריך להעתיק אף אדם, לא צריך להתחזות לאף אחד. כל אחד עם הטוב לבבו, כל אחד עם הרוח שלו, להבין שהוא יכול להתקבל והוא מתקבל לשמיים. אדוני מקבל את התפילות שלו, תורתנו מקבלת אותו. פשוט צריך להבין את הדרך של המוסר, הכבוד, תכבד את אביך ואת אמך, ויראת מאלוקיך. יראת מאלוקיך זה הכל. זה השלום עובר דרך, זה המצוות, זה המצפון, זה הנישואים ששומרים על מערכת הנישואים בקדושה ובטהרה. זה אהבת הזולת, זה אהבת התורה, זה המזמור שבשפת פינו, זה השלום והליטוף לכל אדם, זה הצופן והמצפון שאנחנו מרגישים בכאב אחר. זה השלום שדורש עלינו לאמור שלום לכל בן אדם. זה העניין שכולו מעיין עולם.
לחבר את העולם לשלום, לראות בכוח שלנו מוביל, לראות ברצון שלנו אפשרות של מעשים, אפשרות של לחבק, אפשרות של לתת, אפשרות של לראות את המאור, אפשרות שאפשר לשנות את חזות העולם, אפשרות לראות את קדמת העולם היום. אפשרות. ככה זה מתחיל. זה הבסיס, כבד את אביך ואת אמך, ויראת מאלוקיך, והיית בשבי ציון, ועמלת כל ימיך חייך מישרים, וחסדת לאחר, ושמת מצוותך אמת, ואהבת לרעך כמוך, ולא שמת מכשול לאחר, ולא אטמת אוזניך למשמע מכאוב אחר, וחסת והרגשת, וקיבלת, והשקעת, וחיברת. כל העניין שאני מדבר עליו הוא הסתכלות על החוויה בהמחשה של הבנה והבעת הדברים בעשייה. הסתכלות על כבוד האדם בצלמו בכל דבר. כל אדם במקומו, כבודו במקומו. לנו יש מתנה, ישראל, מתנה מיוחדת שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים. זו מתנה, ומי שלא יכול להעיד על זה הוא מצטער. אבל אני מעיד על זה, זו מתנה גדולה. זה נטל ואחריות. ולכן כולם בני האל החוסים אליו הם בני אברהם, יצחק ויעקב. כולם יכולים לעבוד את השם, יראה במקומם, במקום שלהם. אנחנו כעם ישראל צריכים להראות לכולם שמציון נפתחת דרך חדשה לשינוי חזות עולם. כבוד לאבא ואמא, כבוד לאישה, כבוד לגבר, כבוד לבית, למקום, כבוד לזולת, כבוד למוסר, כבוד לזמן. דרך אחרת, מה שהיה בגולה הלך, לא יהיה עוד. ציון פותחת שערים לכל העולם, זה יתחיל מאיתנו ישראל. פתוח שערי חמלה, שערי כבוד, אהבה שמוצפת מוסר וכבוד ורצון לקבל את מה שקיבלנו, רצון לקבל את הנפש השנייה שלנו, האישה או הגבר, התחברות לעולם הזה. ועזב את אביו ואת אמו ודבק באשתו ונהיו לאחד. זה לא צחוק. כשאנחנו מתקדשים, אנחנו חייבים לשמור על הקדושה. חייבים לשמור על הקדושה, וזה ככה שושלת העולם. והבן והיולוד צריך לכבד את אביו ואת אמו, ולעשות מסגרת משפחתית, הומה, מקהלה משפחתית, הכל בעניין אחד, דרך ארץ כבוד ומוסר ויראת שמיים. אני רוצה לסיים בברכה לכם. אני שמח שהצלחתי להעביר איזה שעה, אבל אני מקווה שהצלחתי להעביר את המסרים כמו שצריך. כולי תקווה שאהבתם את דבריי. אמנם זה קצת ארוך, אבל החלטתי להתחיל להקליט את דבריי מתוך הספרים שלי. אולי דרך נימות הקול ומטייבי הרוח שלי וסגנון הדיבור שלי יבינו יותר טוב ממה שאני כותב את המסרים שלי. אני כולי תקווה שאהבתם. אני מברך אתכם להצלחה ואהבה, ושיהיה לנו רק אהבה ואור ויראת שמיים ודרך ארץ, ונוכל ליהנות מכל דבר בעולם היפה שלנו. בברכה, אבינועם.